שלום לכולם, אני ומי שיציג לכם את הדברים המטורפים של האניברסרי, אקספינר, ואיתי נמצא MC סנטה, ואני פה לעזור לכם להבין הכל. ועכשיו, אני בטוח שאתם רוצים לשמוע את הדברים המטורפים שהולכים לצאת באניברסרי הזה, אז נתחיל מהדבר הראשון. הוספנו לכם מעבדות חדשות לסמים וגם לנשק. כל מעבדה נפתחת ביום מסוים בשבוע, שבאותו יום יתרחש קרב ירי על שליטה במעבדה. הגנג שינצח בקרב ייקח שליטה מלאה למעבדה, עד לקרב הבא, שהוא ייפתח באותו יום, בשבוע הבא. אז הוכיחו את מיומנויות הירי שלכם ותיקחו שליטה על המעבדות. אז רגע, אתה אומר שיהיו גם נשקים וגם סמים חדשים? אתה לא טועה סנטה, אני רוצה להציג לכם את הנשקים החדשים שיהיו בשרת. הרבה נשקים חדשים מצטרפים אלינו, ביניהם משין פיסטול, משין גן וגם ריבולבר. הלו, אמרת גם סמים. עכשיו נגיע גם לזה. אז מגיעים אלינו גם סמים חדשים, והראשון הוא מת. אם לוקחים את המת, אז למשך 10 שניות המת מעלה לכם 40 HP, ובנוסף סטמינה שלא נגמרת. וחוץ מהמת, יש פיור מת. הוא להבדיל ממנו, למשך 20 שניות מעלה לכם 80 HP, וסטמינה שלא נגמרת, וגם בנוסף, הוא עוצר דימום. דאם, סן. יהיו 2 שודים של תכשיטים וארט, אני לא ארחיב לכם יותר מדי, אני אתן לכם לגלות את זה. הכנו לכם 2 איבנטים מהנים עם פרסים שווים. פעם ביום תגיע קרייט מיוחדת שאם פותחים אותה מקבלים פרסים שווים ביותר. הקרייט ייפתח כל יום בשעה 6 בערב, והקבוצה שתפתח את הקרייט תוכל לזכות ברפיטיישן, נשקים, סקינים ועוד. אז תתחילו להכין את עצמכם למלחמה יומית. ספינה אחת, מלא אנשים שרוצים אותה. אז מה האיבנט הזה בעצם? כל מה שעליכם לעשות הוא לעמוד מבלי שקבוצה אחרת תפריע לכם על מנת לקבל רפיטיישן, שאלה נקודות מוניטין. אתם הולכים לחוות הרבה קרבות מטורפים. תבואו מצוידים טוב, וילחמו עם כל מה שיש לכם, על מנת לעלות את המוניטין שלכם בשרת. רגע, ורק כדי להבין, ואם אני חוזר מסיני ב3 בלילה, אני גם יכול? ברור שאתה יכול, האיבנט הזה יהיה פתוח תמיד. במהלך הזמן שתשחקו בשרת יוגרלו דרופים שווים ביותר, כגון באטל פאס, ואוצ'רים, VIP, סקינים, חליפות ועוד. שימו לב שתהיו חייבים להיות מחוברים לחשבון ה-CFX שלכם ביץ', וכן, אני יודע מה זה CFX, יו. לכבוד חגיגות השנה לשרת יהיו הרבה הנחות משוגעות, 70% לקבל גישה לשרת ועוד 20% על החנות שלנו, אז קדימה, למה אתם מחכים? תמיד רציתם להיות פושעים מטורפים? לשלוט בעיר? עשינו עיר מיוחדת לכל מי שרוצה להיות גנג, אבל עדיין לא. העיר הזאת תרכז לכם את הכלים שאתם צריכים על מנת להפוך להיות גנג. העיר תוכל לספק לכם מנג'ר לארגון שלכם, חנויות, קרפטינג, בתים ועוד. הוספנו אופציה גם לשנות לוחית רישוי של הרכב למה שאתם רוצים, וגם אופציה להוריד אותה במידה ואתם רוצים לעשות שוד שלא יזהו אתכם. הוספנו למשטרה אפשרות לבדוק את רמת האלכוהול וסמים בדם. אז כשאתם נוהגים, תיזהרו שלא יתפוס אתכם שוטר. אם שוטים לא נוהגים, בשביל זה יש יהודים. כדי להיות הגנג השולט, צריך שטחים והרבה. אז בשביל זה פיתחנו את הטריטורי קונטרול. הטריטורי קונטרול הוא מוד מטורף שפיתחנו, שהזכיר לכם הרבה משחקים אהובים שאתם מכירים, ואפילו עם טוויסט. אז איך הדברים האלה קורים בעצם? אז ככה. יש גנג אחד שהוא תוקף, וגנג אחר שהוא מגן. גנג שרוצה להיות התוקף צריך להכריז מלחמה נגד גנג אחר. לאחר שהגנג הכריז על המלחמה, על הגנג התוקף לבצע מספר משימות על מנת להשיג אחוזי שליטה בטריטוריה המותקפת. רססו את הגרפיטי בשכונה שלהם, הרגו חברי גנג של האויב או שסתם תעמדו בשכונה כדי להשפיל אותם. אם תעשו את הדברים האלה, תצברו אחוזי שליטה בשכונה. אז זה הזמן שלכם להוכיח בדם ובנשקים שאתם הגנג השולט. לאחר שתשיגו מספר שליטה בטריטוריה, תוכלו להכריז על הקרב הסופי. מה זה אומר בכלל? זה אומר שבסוף יהיה פייט ענקי שבו ראשי הגנג יבחרו את האנשים לקרב הגדול, יבחרו את הלואודאוט שלהם ויצאו לקרב הגדול. אז זה היה הסרטון האניברסרי של נברלנד. מקווה שתהנו מהאניברסרי, כי הוא הולך להיות ממש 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 מדהים.